עכשיו הניסיון של מנג'ק ללכת. זה כדור מצוין. אם מבוקה יחזיר בכדור כזה. מנג'ק. יפה. וגם זה. וייסמן מוריד את זה למנג'ק. שחושב מהר מאוד ומוסר כדור טוב. הוא היה הכניסה יפה. שוב שישה שחקנים של מכבי חיפה בתוך הרחבה, אבל כדור קצר. ועכשיו כדור ארוך! וזה הולך פנימה! שוויון של מנג'ק! אחת אחת! מכבי חיפה מגיבה מהר. יוסי אבוקסיס לא אוהב את זה. מנג'ק נכנס מצוין לתוך הרחבה, שם את הראש וכובש את השער הראשון שלו.